אז חבר'ה, אני שמח לספר לכם שעשינו את זה, אחי. עשינו את זה. הסרטון הזה מרגיש לי כמו לייב, כמו הלייב שהיה אמור להיות כאילו. אבל רגע, אני אעשה שהסדר. מי שלא יודע, הגעתי ל100,000 רשומים בערוץ הזה, ביחד עם פריזי, גם בערוץ שלו. וזה אומר שאני והוא עושים קעקוע אמיתי. אז כפי שאתם רואים פה, עשיתי באמת לייב ביחד עם פריזי, שהגענו ביחד ל100,000 רשומים. הצלחנו להגיע ביחד, אני 2 דקות אחריו כזה. ומרגיש לי שבלייב לא היה לי את הריאקשן שהייתי רוצה שיהיה לי. אני אגיד לכם משהו, חבר'ה, 3 ימים אחרונים אני פינטסטי על הרגע הזה בקטע הזוי, כאילו כל כך התרגשתי ואמרתי כן, אני אעשה את זה בלייב וזה יהיה מרגש וזה יהיה כמו הלייב הקודם שעשיתי, וזה באמת היה ככה, היה לי בלב כיף בטירוף וכי הרגשה מטורפת, אבל הרגשתי שבלייב הזה לא יודע למה לא הצלחתי להוציא את זה החוצה איכשהו, לא הצלחתי איכשהו להוציא את זה ממני, כאילו כמו שאני עושה עכשיו, באמת בא לי לצרוח מרוב שמחה כאילו, ובלייב לא הצלחתי לעשות את זה. אני רוצה להראות לכם את הקטע. כל מה שהתרגשתי זה בלראות את הסאבקונט שלי וביחד עם פריזי, זו הייתה קצת הבעיה בשבילי, אני עוד שנייה אסביר, אבל בואו תראו רגע. חבר'ה, עוד שנייה חמת שם. אחי, 30 סאבים ל100,000. ואז עליתי, ראיתי את זה בדילי קצת. 10. הגענו, אחי. רגע, זה ככה. לא, זה ככה, רגע. הנה. אחי, איך אתה מגיב ככה, בן אדם? איך אתה מגיב ככה? נו, אתה מגיע? רגע, ועוד שהתלהבתי, עוד שהתכן התלהבתי. מה זה, אחי? מה זה? אחי, תודה רבה. תודה לכולם, אחי. אז זהו, אז פה אמרתי פשוט תודה רבה, תודה לכולם, ואז פה הבנתי רגע מה קרה. אני קודם כל אסביר שאת מה שהלך פה, ואז נעבור לקדימה. נראה קצת קדימה למה שאמרתי אחרי זה. זה פשוט הרגיש לי כל כך לא נוח, בגלל שהיינו בשתי לייבים. הרגיש לי לא נוח פשוט לצרוח, וזה בגלל שגם פריזי בלייב, וכל אחד כאילו בלייב שלו, אבל אנחנו בעצם ביחד. זה שתי לייבים שהם בעצם אותו דבר, אבל לא יודע, זה גרם לי לאיזה, כאילו משהו במוח כזה, שלא הצלחתי באמת להיות אני בקטע הזה, כי חבר'ה, אני באמת בן אדם שתמיד מאוד מאוד מתלהב מהדברים האלו, ומדברים בכללי, אני מאוד אוהב להוציא את הרגשות שלי החוצה ולדבר על זה. ופה הרגישתי שלא יכלתי בגלל שזה היה שתי לייבים. קודם כל, אני כן שמח שבחרנו לעשות את זה שתי לייבים ושהגענו ביחד כמובן. אוהב אותך פריזי בטירוף, וזה כן היה כיף, וזה לא באשמתו, לא באשמת אף אחד. זה נטו אני פשוט דמיינתי רגע, וזה לא היה רגע הזה ככה. לא היה רגע שאני שנייה מסדר את הזה, לא יודע. ברגע שזה קרה לא הייתי ברגע הזה, אוקיי? אין לי מושג אם הבנתם מה הסברתי עכשיו בכלל, אין לי מושג. אבל אחרי זה כן שמתי את השיר הזה ונרגעתי, זה שיר שאני ממש אוהב. בוא נשמע אותו רגע. וואו. רגע, פריזי, עשינו את זה, אחי. בוא נדבר על זה רגע שעשינו את זה, אחי. רגע, שנייה, אני אחפש פה שיר של הצלחה שאין לו עליו קופירייט, אוקיי. אז זהו, אז כזה גם הקטע ששתינו מחפשים שירים, זה כאילו כל אחד מנסה באמת לעשות אנטרטיימנט, מנסה באמת להביא תוכן ללייב שלו, אבל זה קצת כזה עולה אחד על השני, וזה יוצא כזה כמו משהו, משמש כזה לא מוצלח. זה כן היה כיף, ואחרי זה ברול סטארס רגוע בלייב, היה לי סבבה, אבל הרגע הזה הרגיש לי שהייתי רוצה שהוא יהיה אחרת, אבל לא נורא, חבר'ה, לפחות יש לי את הסרטון הזה ואני כן מסביר לכם אותו, ואחרי זה כן התלהבתי, תראו. פה אני כזה וייבינג לשיר, אבל בהלם עדיין לא הצלחתי להקל, כי הרגע שמקודם הרגיש לי עדיין לא 100. אני לא יודע אם שמתם לב את זה בלייב, אבל לא יודע, אחרי זה גם נראה לכם את הפעם הראשונה שהגעתי ל100,000. רגע, אחי, אני עושה פה ריפרש ואנחנו ב100K. אוקיי, פה כזה כן ניסיתי לעשות את מה שהייתי רוצה לעשות, אבל עדיין זה הרגיש לי קצת מאוחר, תשמעו. אחי, כאילו. נראה לי את זה חלש מדי, אחי. רגע, אחי, אני עושה פה ריפרש ואנחנו ב100K סאבים, אח שלי. ב-27 יום. מי פרנד. אתם מבינים? זה כאילו מישמן בין לייבים. אני שומע את השיר שלי פריזי בכלל ב-We are the Champions, אתם מבינים? זה למה זה היה לי קצת מוזר, אני רציתי להסביר לכם את זה במקרה למי שראה, אבל בסדר אחי, הכל טוב, אז אני עכשיו רוצה לעשות את זה כמו שצריך. חבר'ה, תודה ענקית לכל מי שהיה פה, חבר'ה, אני לא צוחק. תודה רבה ענקית לכל מי שלקח חלק בדבר הענק הזה. חבר'ה, זה 30 ימים מטורפים, כמובן שיש את כל ה3 ימים הקרובים, ראשון, שני, שלישי, שגם יעלה סרטון. אבל חבר'ה, באמת, תודה ענקית לכל מי שתמך, עשה לייק, נרשם לערוץ, סתם צפה. זה כאילו כל כך שחרור וכל כך כיף וכל כך הרבה זמן חיכיתי לעשות משהו שאני באמת מרגיש קרוב עם הקהל שלי. וזה הרגיש לי הדבר הזה, חבר'ה, זה הרגיש לי הדבר הזה שהייתי צריך את זה, ואני שמח בטירוף שזה קרה. אני כן חושב לפעמים על האם הייתי צריך לעשות את זה בערוץ הראשי, אבל לא אכפת לי, חבר'ה, זה הערוץ של הצופים האמיתיים. כמובן שזה הערוץ הראשי גם שאני מת עליו, ושם יעלו תכנים מטורפים אפילו עוד יותר. תודה רבה לפריזי, תודה רבה לכל האורחים והמעצבים ומי שתמך נפשית ומי שתמך מאחורה ולחברים ולכולם. אח שלי, היית חתיכת שותף למסע הזה. המסע רק מתחיל, צ'אט. המסע, אז גם פה ניסיתי כזה להגיד, אבל זה עדיין הרגיש לי שפשוט אם היה פה לייב אינטימי זה היה שונה, אבל כן היינו חייבים לעשות את הלייב הזה ביחד, כי שתינו מגיעים ל100,000 ביחד, אתם מבינים? אז לא יודע, תגידו מה אני חושבים על זה בתגובות. פריזי, עדיין לא דיברתי איתך על זה בעצמי, חבר'ה, אבל כמובן נדבר איתו גם על זה. ואני רוצה עכשיו להראות לכם את הפעם הראשונה שהגעתי ל100,000. חבר'ה, זה הלייב האגדי שהגעתי בו ל100,000 רשומים, הוא עדיין בערוץ ועדיין הכל, היה לי פה סאבטרן, היה לי פה הכל. בואו נראה את הרגע שהגעתי, אחי. אני מת לראות את הרגע שהגעתי. רגע, לא היה לי פה סאבקאונט, בוא'נה, מה עשיתי פה בלייב? איפה הגעתי? רגע. אני ממש זוכר את זה, אחי. העליתי סרטון פה על אינדגיים, שעשיתי עם אינדגיים עם פוסטר יום לפני, וזה התפוצץ. ואז קמתי שישי בבוקר ואמרתי, אני חייב לפתוח לייב, אבל רגע, איפה זה? נעשה פה עוד ריפרש. דקה, לא, מה אני עושה? אוקיי, בוא נראה את זה. מה אני עושה? ריפרש. וואו, תראו איך הערוץ היה נראה פעם, אחי. מה זה הבאנר הזה? אומייגאד. נראה פחות טוב מעכשיו. הנה. יאללה, ריפרש. בוא נראה. ריפרש.
תראו אותי. אני לא מאמין. 100,000 אשכרה. מה? הגענו כל כך מהר. אחי, מה זה? אומייגאד, חברים, אתם לא מבינים כמה אני מודה על זה. אני לא יודע איזה ריאקשן לעשות, באמת. פשוט נעשה ככה. GG בצ'אט, חברים. בוא'נה, איזה באמת חמוד GG הייתי, אחי, בצ'אט. אני אוהב את הריאקשן הזה, צ'אט, אני אוהב את הריאקשן הזה. צ'אט, אומייגאד, באמת אני בהלם, חברים, תודה באמת על הכל, אני באמת לא חצותי בחיים שאני אגיע כזה. אני יודעת תכלס, מה, אני לא יודע, לעשות כזה נאום מרגש עכשיו, כזה נאום, בוא אני נשמע. בחיים לא חשבתי, וזהו שזה, אומייגאד, יש עוד שלב. בוא נשמע את הריאקשן. אני לא יודע מה, איזה, לעשות נאום כזה, אני תעשה אני לא יודע נאום, מה תעשה לעשות, נאום, באמת, תעשה נאום, תעשה אין לי נאום. מושג מה לעשות. פשוט להתרגש, כאילו, באמת אני פשוט לחוץ. אפשר לפרוש, נכון? קיצר, זה היה סרטון הסבר כזה, חבר'ה, אני רוצה להגיד תודה לכל מי שהיה פה. אני עוד רגע ב-300,000 גם בערוץ הראשי, אחי, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אני חייב לחזור לשם. אבל זהו, חבר'ה, יש לנו עוד 3 ימים לסיום אתגר, מחכים לכם דברים מטורפים. יהיה קעקוע, כמובן שיהיה קעקוע. זהו, חבר'ה, אני פשוט אוהב אתכם. ביי. יאללה, ביי.